מה המצב? אתם יודעים, בעולם המשונה הזה שאנחנו חיים, היה לי הרבה הרהורים ומחשבות היום. היום מוצאתי שיר שנקרא הזמן לפרסמון. א', תודה רבה על כל השיתופים. זה שיר שבאמת הרבה זמן, הרבה זמן חיכה לצאת. הוא היה, כשהוא יצא לפני זה 10 שנים, ידעתי שזה שיר חשוב, והיה לי איזה מחשב ישן אז די מצ'וקמק, איכשהו הקלטתי את השיר, אפילו לא היה לי USB, אז אני חושב שהלכתי וקניתי במיוחד USB ושמתי אותו ל-USB וה-USB הזה היה דפוק, והשיר עצמו הוקלט במהירות מסוימת, ואז באמצע השיר ירד במהירות שלו, ואז היה נשמע כזה והתגלגל, והקלטנו אותו, והוא יצא, ואני מרגיש כאילו ירד לי קובץ מהחיים, כאילו סוף סוף, קטע טוב. פתאום אני מגלה את עצמי ככה בעולם דיגיטלי כזה שאתה יכול לפתוח מצלמה של פלאפון ולספר, לעשות מין כתבה על עצמך כזאת. שזה די מגניב אני חושב, שאתה יכול לעשות, להעלות את השיר ליוטיוב ולעשות, לתייג, ואז אנשים יכולים להכיר אותך ולהכיר את השירים. אז זהו, נראה לי שזה די הזדמנות טובה ככה לחיות בעידן הזה. עידן שאתה יכול לעשות הרבה דברים בצורה יותר פשוטה מהרבה בחינות. אתה לא צריך ללכת לאולפנים יקרים אם אין לך. עם הרבה יצירתיות אתה יכול להוציא את מה שאתה רוצה. אני בטח עוד שוחח או אספר הרבה דברים, כי הרבה דברים קורים, דברים טובים קורים בזמן האחרון. דברים שהתפלאתי כמה זמן לקח להם לקרות. לקח להם לקרות הרבה זמן. בוא נאמר שאני מרגיש שסגרתי מעגל של כמעט 23 שנה עם השיר הזה, עם זמן הפרסמון. ואחת הסיבות הכי פשוטות שאני יכול להגיד שנסגר את המעגל, זה שחזרתי לשיר מאותו מקום שתמיד הייתי שר ממנו. אחרי הצבא, אני זוכר, הייתי שר בצורה מסוימת, ואז התחלתי לעבור כל מיני דברים בעולם, ופגשתי המון ציניות, שבאיזשהו מקום קצת לא הרגשתי יותר טעם לשיר, שירים. זהו, תודה רבה על כל השיתופים. אתם מאוד חמודים ומאוד חמודות, ובאמת חיממתם לי את הלב היום. ואני מרגיש שזה איזה סוג של התחלה, ואנחנו נשלח את השיר הזה גם לרדיו, ובעזרת השם ישמיע אותו, ומה שנקרא נתחיל להקות גלים, ואולי ניפגש באיזה הופעה בקיץ. יש עוד הרבה דברים שעומדים להגיע. Thank you.